זה אני המאמין שלי, זה מה שאני ראיתי, זה מה שאני חשתי, זה מה שאני מרגיש. אין לי שום חרטה על שום דבר שעשיתי. מי שצריך להתחרט זה צבא ישראל שכל הזמן עושה פשעים ללא סוף וללא הרף. יש פה מספר לוחמים, אתה רוצה להגיד להם איזה כמה דברים? אין לי מה לדבר איתם, לא מכיר אותם. לא מכיר אותם? לא מכיר אותם. אחרת אולי. אני לא מכיר אותם. לא יצא לי הכבוד. בית משפט נפגש לי כבר 8 שנים. אם היית מכיר אותם, היית אומר להם משהו? אם הייתי מכיר אותם, כשאני אכיר אותם אני אגיד להם. 8 שנים אנחנו מנהלים משפטים נגדך. איך אתה לא מכיר אותנו? כלבים משוסים. כלבים משוסים. אנחנו כלבים משוסים. אתה משרת את האויב, את הרשות הפלסטינית, ואנחנו כלבים משוסים. אתה קיבלת כסף מהאויב ועשית סרט בשם האויב נגדנו. سؤال بالعربي أستاذ محمد شوية مسلم. كلاب مسعورة. יש לך, אתה אזרח ישראלי. كلاب אתה פגדת במדינה ומתאר את לוחמי המדינה כנאצים, כרוצים וכפושעים. תדבר איתי בעברית, אנחנו מדברים בעברית במדינה הזאת. عليك نتائج المحاكم اليوم. ובבית המשפט המחוזי בתל אביב הוגשו הבוקר כתבי אישום נגד המעורבים ברצח של ארי קרפ לפני שבועיים בחוף הים בתל ברוך. 3 מהמעורבים, 1 מהם קטין, מואשמים ברצח, יתר החשודים מואשמים באי מניעתו. שלום כתבתנו לענייני פלילים דנה סומברג. שלום לילך. דנה, כתב האישום מתאר את התקיפה ומדובר בתיאורים ממש לא קלים. כן, כתב אישום שפשוט מתאר אכזריות בלתי נסבלת. במשך דקות ארוכות 3 צעירים מג'לג'וליה הרביצו לארי קרפ, אדם בן 60, ופשוט היכו אותו למוות. פשוט אכזריות בלתי נסבלת. כן, ממש מזכיר את התפוז המכני, האירוע הזה. הקטין החשוד ברצח עדיין, אגב, מכחיש את המעורבות שלו. נכון, הקטין החשוד ברצח הוא הנאשם המרכזי, הוא זה שהלך בטיילת לבדו והקנית את בני משפחת קרפ שניסו להתרחק מהמקום, אך הוא הזעיק את שאר חבריו, ואז החלה הקטטה שבסופה קרפ נרצח. שעה ארוכה תיארה אוטליה קרפ בבכי מעל דוכן העדים את הלילה שבו נרצח אביה אריק. כשאימה ואחותה לצידה היא תיארה את המפגש עם חבורת הצעירים הזאת מג'לג'וליה, שהכתה באביה ללא רחם, בלי שום סיבה. הם היו כמו חיה שמשחררת לטרף, סיפרה אוטליה בעדותה. אבא שלי שכב שם בחוסר אונים מוחלט אל מול הברוטליות והאכזריות המשוועת הזאת. הם הקיפו אותו מכל כיוון ובעטו בו. כל מה שהוא הספיק לצרוח זה את השם שלי כדי שאני אברח, אבל לא ברחתי. כל הזמן הסתכלתי לכיוון של אבא. שרה ואוטליה קרפ הן עדות התביעה המרכזיות ללינץ' שהתרחש בחוף תל ברוך. הלו? הלו. הלו, לתל ברוך פה דחוף. מה קרה? מה קרה? מה קרה? ערבים עזבו לי, הורגים אותו במכות, דחוף. מי?